הסדר פוליטי בין שתי ישויות, בין אש"ף, שהוא היה לא שום ספק במשך תקופה ארוכה הגוף שייצג את העם הפלסטיני, הפתרון הזה הוכיח את עצמו כפתרון שגוי, מוביל אותנו לסוג של אשליה, סוגר אותנו. המדינה אחת הוא חזון של שינוי אידיאולוגי פוליטי. מי שאין לו אידיאולוגיה, מי שאין לו חזון, שלא ידבר על מדינה אחת. השאלה הפלסטינית נקברה כי למנהיגים הפלסטינים נגמר להם החזון. אנחנו חשבנו שפה אנחנו מדברים על צעד ראשון שיצליח לייצר מציאות חדשה, משוואת כוחות חדשה, ותצליח לייצר בסופו של דבר איזושהי דינמיקה שתקשור את שני העמים האלה ביחד בפתרון של מדינה אחת.